הוא גמור. הוא גמור. אני הולכת להביא לו אוכל, כי הוא מפורק. אני לא ראיתי אותו ככה. אף פעם. אף פעם. לא יודעת. אולי הוא עשה יותר מדי, אני לא יודעת. הוא בקושי מתקשר. אתה נראה קרוב להתעלפות. שתית מים בכלל? אייה, אייה. לאט לאט. אני קצת דואגת, אני רוצה לדעת מה, קרה משהו אתמול או משהו? זה נורא קשה, אני אביא עוד. החום גמר אותך? אני פה. הבאתי לך מים. תודה. איך קוראים לך? גלעד. איך? גלעד. גלעד? כן. מה שלומך? בסדר. אתה אכלת היום משהו? לא. אתה לא רעב? בינתיים לא. יש לך איפה להיות היום? כן, בעזרת השם. בסדר. אני פשוט רוצה לראות שאתה קצת שותה. לא, אני אשתה. חשוב, אז אתה תשתה? כן, אני אשתה. בסדר. תודה. תרגיש טוב. כולנו רואים אותם. אנחנו פשוט מתעלמים מהנוכחות שלהם. אני פשוט הולכת ברגל. את כל העיר, זה יכול לקחת גם 4 שעות, 5 שעות. ניגשת למי שאני רואה לנכון. היי, פאבל. מה שלומך? עבד, כולם אתה רק עבד. עבד של מה? של השם עצמו, של החומר, של החומר. בימי שגרה, מור שאל היא צלמת שעובדת במשרד פרסום. משפחה טובה. משפחה, היית רוצה להתחתן ולהביא ילדים? בתקופת קורונה, היא יצאה לחופשה ללא תשלום. חופשה שאפשרה לה לעסוק במיזם שעליו היא עובדת כבר 3 שנים. מתעדת מחוסרי בית ומעלה סרטונים שלהם לרשת. עבודה, זה לא עובד. או אבא או דיסקים. היית אומר שיש לך לב טוב? לב טוב, כן. אבל... אז מה לא טוב? מה לא טוב? שנמאס לי מהחיים. בודק שיש לי מספיק טבק, כי הם תמיד צריכים שאני אגלגל להם סיגריות. קרם הגנה אם אנחנו נעבור אצל רודי. אני מנסה לשכנע אותו שהיא מרח, כי הוא תמיד נמצא בשמש. את המצלמה. מסורת לשים איזשהו שיר לפני שאני יוצאת. זה ממש משתנה, כי יש ימים שבא לי לשים עופר ניסים, ויש ימים שבא לי לשים את זה. שזה מוזיקה חרדית. מישל, מה העניינים? יש לפרוט לי? לפרוט. יש לך עשיריות? 20 עם עשיריות? מה, את רוצה לחלק עוד פעם ל... נו, מה אני אעשה? אנחנו הולכים לפגוש עכשיו את רובן. בדרך כלל אוכל איתו ארוחת בוקר. אז היום אנחנו נאכל ארוחת צהריים. מה בא לנו? קוקה קולה. קוקה קולה? כמה זה? זה והקולה? מה, אתה רוצה לספר לי מה היה? מה זה פה בן אדם? יש אנשים נורא אלימים ברחוב. זה לא ספציפי, יש איזה סודני לך שלא מפסיק להרביץ. רובן, אז אולי שווה למצוא לך מקום אחר להיות בו? אולי האזור הזה כבר לא בטוח. בוא לאלנבי. את רובן פגשתי גם במקרה. לא הייתי כל כך בטוחה, הומלס, לא הומלס, לא הבנתי. אמרתי, טוב, נו, אני מנסה לדבר איתו. אז בעצם בגלל גירושים? גירושים, באמת היום התחלתי להידרדר, אחרי ששנתיים שלוש הגעתי לסמים, זה מהסמים. אתה לא נראה כמו מכור לסמים. מכור לסמים, לא. זה נייס גאי. זה פה 10,000 שקלים. אני יכולה לצלם את זה רגע? כן, בטח. אני יכולה לצלם הכל. עד גיל 60 לא קיבלתי מכה, עד גיל 61 לא קיבלתי מכה אחת. בשנה האחרונה, או-הו. שאתה לא קשור לפה. אם אני אהיה פה עוד הרבה זמן, אז אני פשוט לא אשרוד. זה ברור. אבל אתה כבר התחלת לחשוב אחרת, לא? נראה מה ינצח. הסודנים הרצחניים או שעובדים סוציאליים. המחברות שמת שמה? כתבת קצת? גנבו לי את המחברות. גנבו לך את המחברות שוב? כן, כן. והכבאתי אותה ממש טוב. רוצה שאני אבוא בערב? רוצה לקרוא שעה, 7? אפשר? יאללה. תביא.
ראובן הוא הנקודה החלשה שלי. הוא גם בגיל של אבא שלי, והוא הפחד הכי גדול שלי, ראובן. אמן שלא... לא הצליח. זה לא מצלם, זה לא קיים. ראובן פה הולך לעבור מקלחת. ראובן, כמה זמן עושה מקלחת? שלושה חודשים. יש לך פה שמפו, קונדישן, אמר שתצטרך, ואני פה בחוץ, מה שאתה רוצה. אכלנו ארוחת בוקר, ונתתי לו בגדים שלי, בתחתונים של אבא שלי. וישבנו אצלי בדירה, במיזוג, כשהוא מקולח, ומריח טוב אפילו. אתה נראה מדהים, תראה איזה שינוי, תראה מה מקלחת אחת פשוטה עשתה לך. איזה כיף שבאת. כן? ממש כיף לי שבאת. קשה להבין למה מור מתעסקת דווקא בדרי הרחוב, איפה זה פוגש אותה ולא מרפא. קשה לי מאוד להחזיק זוגיות, קשה לי מאוד להחזיק קשרים חברתיים, קשה לי מאוד להתנהל ביום-יום. היום-יום שלי זה מלחמה, אין סופית. אני מחפשת מקום שאני יכולה לבטא את עצמי, והבן אדם שנמצא מולי מבטא את עצמו גם, ואין ביקורת, ואין שיפוטיות, ולא מסתכלים עליי מוזר. תאבון שיהיה לך. תודה. בכיף. מה קורה, באמת? אנחנו מצלמים אנשים יפים. אתה רוצה להצטלם? כן, למה לא? אתה רוצה לעשות תמונה? בבקשה, אני אעשה תמונה ככה. שיט, אחייך. שיט גדול. לא חם לך פה? נעים פה? לפני שבועיים. לא, בית לצלמי, ת... גדול, אותו צריך לפרסם בטלוויזיה. ששובר לאנשים מלאים מבחנות בשמן. אנשים בלי כסף שאלוהים ייקח את זה לך. לשבור מבחנות לבן אדם? מה הטלפון מכרתי בשביל למלון מבחנה? מה, מכרת הטלפון? אבל למה? אני רואה את הילדה הפגיעה הזאת שצוב לה מבפנים, אבל היא לא רוצה לשדר את זה החוצה. מזכיר מישהי, לא? לאלונה, יש לי רגשות מאוד אימהיים. החזרתי אותו. מה? אני בדיוק בא להתקשר אלייך. אה, יופי. איפה שמת אותו? לא, החזרתי אותו. מה זה החזרת אותו? הסוחר בו החזיר לי אותו. לא ראית שהעלמתי משם את הסוחר מהעלייה? לא. לאן את הולכת? לא, אני סתם מסתובבת. לאן את הולכת? תסגרי ממנו. עוד לא עשית כסף. אתה הולכת לקבץ נדבות? קחי גומיה, תעשי קוקו, שלא יהיה לך חום. ילדונת. ילדונת סובלת. ילדונת שיש לה המון שמחת חיים. וזה נורא יפה שהיא לא משנה כמה קשה לה. אני אשאל אותה, אלונה, איך את? בסדר, מה איתך? אז נתת לי שני טלפונים של עובדות סוציאליות. מה איתן? אף אחד לא עונה לי. אני לא עונות לך כבר לטלפון? היה ששחר אמרה לי שיהיה זה, ואתי לא ענת. ומה, שמה רוצים לעשות לך לגמול אותך מהסמים? לא, רוצים שאני אתחיל לקחת איזון. כדורים מאזנים? מה רע בזה? רוב תל אביב לוקחים כדורים מאזנים, את יודעת את זה? רוב התל אביבים על כדורים. גם אני לוקחת כדורים מאזנים. אמרתי לך, הודעה, זה סיכויים שלך הם הסיכויים הכי טובים בגלל שאת צעירה. כולו בת 21, מה זה 21? אם את עושה עכשיו שינוי, את לא תזכרי את התקופה הזאת שאת תהיי בגיל שלי. תגידי, את מנסה להיות פסיכולוגית? זה לא ממש יוצא לך. לא הולך לי, נכון? זה לא תפקיד שלך, זה תפקיד של שלטון. אז זה התפקיד שלי. כי אני אמנית. וזה התחום שלי. זה מה שאני אמורה לעשות. אני אמורה להראות את מה שאנשים אחרים לא רואים. יבוא מישהו ויגיד שאנחנו עושים פה איזה ניצול. מה יש בך, הבן אדם, שרואה את הדבר הזה, רואה את הסרטונים האלה, ולוקח אותם למקום של ניצול? מה זה אומר עליך? אולי זה אומר עליך שאתה היית מעדיף להשאיר אותם בחושך, בלי פנים,
כדי לא להתמודד. זה אנשים שלא רוצים להתמודד עם החיים. אני באה ואני אומרת, תראו מה יש פה. די לעצום עיניים. די, אני מורידה לכם את הרתיעה הזאת מהעיניים שיש לכם, ותתחילו להסתכל. אני אשים לכם את האמת בתוך הפרצוף. מה אני יכולה לחפש? ראובן. אז כן דואגים קצת? כן. תמיד יש דאגה. יש דאגה גם אפילו בלי לראות אותו, רק מהמזג אוויר, איך שצאתי מהבית, לא יכולתי לנשום, אמרתי, אני לא יודעת איך הוא שורד את זה. אבל יש את התקווה הזאת שאולי מישהו לקח אותו. חבר, משפחה. אולי מישהו ראה את הסרטון ואמר, יאללה, אני מוציא אותו מהרחוב. כן, מה, הוא הלך לצד כי הוא ראה אתכם? כן. אני אלך לה. באתי ולא מצאתי אותך. אתה רוצה לחזור לספסל שלך? מה, תספר לי מה קורה איתך. אתה מסתול עכשיו? מה ישנת? נייס גאי? אני יכול לבוא להתקלח. אני יכול להתקלח. יש עוד אופציה כזאת או שזה פעם אחת? של מקלחת? כן. אני הבנתי שיש לכם פה אפשרות להתקלח, לא? הוא רוצה להתקלח. מצד אחד אני באה לתת לו להתקלח אצלי. מצד שני, עוד פעם להעביר 4 שעות עכשיו ולנקות באקונומיקה את כל הבית. מבינה? וגם מה הגבולות? זה מה שאני שואלת. איפה הגבולות? אני כאילו, תראי, יום חם ומטורף, והוא כולו מזיע. מה אני אמורה לעשות? איפה אני מציבה את הגבול? יש לך פה 15? תודה. בסדר? זה כמו כאילו מאבן, בדבר הזה, אתה היית בסב שלי, זה יותר טוב. הנג און. תחזיק מעמד, ראובן. כן, תחזיק מעמד. אתה תשרוד. השינוי הזה הוא לגשת. אפילו אם זה שלום, בוקר טוב, מה שלומך, איך אתה מרגיש היום. לא צריך לתת מזומנים ולא צריך יותר מדי. ממש, בקטן. שתית היום, להביא לו כוס מים. אני מאמינה שאם שינוי כזה יקרה, זה יגרום להם להאמין יותר בבני אדם, וזה יגרום להם אולי לרצות לחזור לנורמה. אמנם הם ויתרו על עצמם, אבל אנחנו לא ויתרנו עליהם. אתה חייב להפסיק לגנוב לי את כל הפוקוס. מה זה? לכבוד מה זה?